תקשיבי, לילה ירד מעל גגות העיר נהריה. עלתה כיסתה את בתיה. העיר החבותה אורותיה קיוותה כאילו נמה שנתה. רק בור פעור בפאתיה... זה מילים של פועל, זה לא מתאים לחדשות. אתה רוצה יזרקו לך כל העבודה שלך לזבל? תכתוב פשוט. פגז נפל בנהריה, זה טוב. אבל מישל, זה לא אני לא מצליח לכתוב טקסט כזה יבש, זה לא אני. שרי, בשביל פרנסה צריך להוריד קצת את הראש. אתה חושב שאני אוהבת לבשל בשביל כל המיזרב? לא. מישהו מבין באוכל כמו שלי? לא. אבל הם משנים לי את החומר, מישל. הם עורכים אותי, אני רואה את הכתבות ואני משתגע. שרי, ארט זה לא בשביל חדשות. ארט תעשה בסרט שלך. אתה טלנט גדול, הם לא מבינים כלום. קום, תשב, תאכל כמו בן אדם וזה יבוא לך. כן, הגיע. אני מצטערת, אני לא יכולה להחזיק אותה. אז מה אם אתה תפתח? גם את תפתח שתגיע עם הצ'ק. אז תגיע צ'ק והצ'ק איננו. מצטערת, זה את לשכה סוציאלית, לא אני. טוב. בסדר. אבל לא יותר משבועיים. בוא נמד את המן חמים אליכם פה! מתלקצי בואי לראות שעה יהיה. מה? עכשיו זה תלוי מתי מישהי תלד באוסל אחר כך היא נכנסת? לא, אבל את יודעת, אני בטוח שמישהי צריכה ללדת, כן? טוב, אז לא יותר משבוע... היא עלתה למעלה, תתקשרי אחר כך אם את רוצה לדבר איתה. הלו, שלום. למי דיברת עליי? עובדת סוציאלית. כלבה, זונה סתם שלחה אותי לפה. בסבון צריך לשטוף לך את הפה שלך אז. תורידי את הרגליים. אין מקום בהוסטל בשביל בנות עם בעיה שלך, בשביל זה את פה. אני עם המזל הדפוק שלי. אבל אם אחת יולדת בהוסטל אני ישר נכנסת במקומה. איזה חודש את? חושבת 50. למה לא עשית הפעלה אם את לא רוצה ילד הזה? הרופא אמר שכבר אי אפשר. לא עכשיו, קודם שהיה אפשר. איפה אני יודעת לי מה אני צריכה לעשות? לא יודעת מה לעשות. אבל לעשות? ידעת טוב מאוד. כלום לא ידעתי מהחיים שלי. גם כשהכיתי לא ידעתי שזה בגלל ההיריון. חשבתי, אולי יש לי קלקול קיבה. נשבעת לה. אמרתי לחברה שלי שכל פעם שאני אוכלת את הסנדוויץ' שליד המכולת של הבית ספר אני מגיעה. אז היא אמרה שבאמת מלוכלך שמה. למה לא הלכת לרופא שיעשה לך בדיקות? נגמרו הבחילות והקאות, דווקא נהיה בסדר. קצת כאבו לי הטיטים, אבל סוף סוף אמרתי נהיו לי טיטים, למה קודם לא היה לי כלום, אז דווקא שמחתי. ומה זה, אף אחד לא ירגיש, משפחה, חברים, כלום. כלום, שטוחה. בסט, לא ראית עיניו? לא שמתי לב. מה זה לא שמת לב? לא שמתי לב, בסדר! כן, אין לי ברירה. מתי אתה חוזר? אני מה זה אתגעגע? תעלי לחדר? יושבת פה קומפוטר? תעלי לחדר. מה אמרתי? תעלי לחדר. משעמם בחדר. אני יוצאת קצת החוצה. אני לא יכולה לראות אותה. מהשבא לפה לא נחה לרגע, כל גבר שירואה היא עושה לו עיניים, פותחת את הדקולטה שלה. ואני גם ראיתי איך אתה מסתכל עליה. היא עומדת כאן, אז אני רואה אותה. הפרינסס חושבת שהיא במקום, כל לילה יוצאת בבוקר היא במיטה עד הצהריים. מה זה, לאן היא יוצאת? לא הספיקה להגיע, כבר עשתה פה חברים. כל יום בא גבר בצבע אחר לקחת אותה. יום ראשון היה איזה שחור, יום שני בלונד, מחר אולי ז'ינג'י. חיילים של האום. אבל מאיפה היא מכירה אותם בכלל? בנות כאלה לא יכולות להיות רגע אחד לבד. שלחתי אותה לירקן, כבר היה לה רונדבו לערב. ולא מחפשים דברים, בנות קלות, אין לה כבוד, וגם הדברים שהולכים איתה אין להם כבוד. מתי היא חזרה? אולי 3 בלילה. מישל, את לא יכולה לתת לה לצאת עד 3 בלילה, אני הבטחתי לעובדת הסוציאלית שאנחנו נשמור עליה. אל תתני לה ככה לצאת בלילות. לשמור עליה. לשמור. מימה, היא טואלט. כל גבר שרוצה לעשות ביבי פותחת לו הרגליים. אוקיי, אבל אין לך מה לבדוק, זה בסדר, יש לה איפה להיות. היא נשארת כאן. שאלת אותי אם אני רוצה? את נשארת כאן. אסור לנו לתת את הילד הזה, אנחנו שנינו יכולים לגדל אותו. עכשיו את רוצה לגדל ילד? את רוצה שאני אגדל איתך ילד? מה זה הטירוף הזה? זה בלתי אפשרי. מישל, תודה, אבל אני רוצה ללכת. את לא יכולה ללכת ככה. תוך חודשיים או 3 אני מנקת הזבל מהבטן ואני ממשיכה את החיים שלי הלאה. את אף פעם לא יכולה להמשיך את החיים שלך. חבל הטבור הזה אף פעם לא נקרא. אם את נותנת את הדם שלך, במקומו נכנס לך רע לתוך הגוף, אף פעם לא תהיי שקטה. יום אחרי הלידה אני כבר אהיה שקטה. יהיה מי שיגדל אותו. תעזבי אותה. חשבתי
תזרקי משהו שלך. אם את זורקת משהו שלך, השמיים נפתחים והתפילה שלך מתקבלת. אם הייתי יכולה, הייתי זורקת את זה, מה שיש לי בפנים. זו שעת הרחמים. תבקשי שישמור לך על התינוק, שישמור עלייך. אף פעם לא ראיתי שעושים את זה בראש השנה. כי אין לכם ים. אבל אפשר לעשות תשתית בכל מקום שיש מים. כדי להגיד לי שאני אף פעם לא אשכח, אבל אני אף פעם לא שוכחת. לא שוכחת מה? כלום. הכל. בדיוק בראש השנה לפני 20 שנה ברחנו ממרוקו בלילה. זה היה לא לגל, אסור. הייתי עם דוד ודוד היה בן שנה. איך שהגענו לג'יברלטר זרקו אותנו לסירה של דייגים של ערבי שאנשים של המוסד שילמו לו. אתה לא יכול לצאת עם כבר בלידה. אני רדומה לגמרי, מה זה נשאר? את כבר בלידה, ממי, את כבר בלידה. לא יכולה להצדיק מה זה. יש לך ירידת מים. מה זה ירידת מים? צריך לקחת אותה לבית חולים. לא בית חולים, אסור בית חולים. אסור. אנחנו הולכים משם. אתה לא מבין, תקשיב לי טוב, אם אנחנו מוציאים אותה, קחו לנו את הילד. אני אחות שלה נמצא עובדת הסוציאלית, רק מחכים, אסור להוציא אותה. תרימי את הרגליים. אני לא יכולה יותר, אני מתה. תנשמי עמוק כמו שספרתי. אני מוכרח לצאת לדווח. אתה לא יוצא לשום מקום, תדווח בטלפון. אני כתב טלוויזיה, לא רדיו. תפסיק כבר, יש עוד הרבה עבודה, תביא לי את הבעיה, אני אתן לי את הבעיה. מישל, אני אומר לך, תני לי לקרוא לרופא, את לא יכולה לעשות את זה לבד. אני יכולה. תקשיבי ממי, תקשיבי. כן, אני בשטח. תכניס אותי בשידור. לא, אין איתי צלם ואין איתי צוות. אז תשים שיקופית שלי. אוקיי, 1, 2. היום, 15 בדצמבר. 1, 2. 15 לדצמבר, אלוהים, 15 לדצמבר. אחרי כמה ימים של שקט, מטח כבד של קטיושות נופל על העיר. מהתצפית שלי מכאן ניתן לראות את כוחות ההצלה, מכוניות של משטרה ומגן דוד אדום. כוחות ההצלה והביטחון חסמו את העיר, אין יוצא ואין בא. מדווחים לי על יולדת. אמבולנסים שהיו באזור האירוע פינו את כל הנפגעים לבית חולים, את היולדת לא ניתן לפנות. תפסיק, אתה רוצה שכל העולם ידע שיש לנו כאן יולדת. ידעו, אין לי יותר מה להסתיר. כוחות ההצלה והביטחון מגישים ליולדת עזרה. מיטת יולדות מאולתרת נפרסה בצידי הדרך. האם נאנקת מכאב. לאיזה עולם ייוולד התינוק? הוא ייוולד לבית קברות. כאן אסף רובין, נהריה. תסגור כבר, תסגור. היה רוצה את המנה שלו עוד הפעם. הנה, עוד מעט. אגב, זה ייגמר. אתה תשמור עליו, נכון שאתה תשמור עליו? אני מבטיח לך שאני אשמור עליו. אני יודעת שאתה תהיה אבא טוב. גם את תהיי אמא טובה. ואת נשארת כאן. ואת תראי, הכל יהיה בסדר. אני לא יכולה, הכל נקרע לי. הנה, יש פה פתיחה. הנה, יש פתיחה טובה. הנה, עוד עכשיו ללחוץ. עכשיו, חזק. עוד, תנו לכוח. הנה הראש.
סגור. תביא גם את המגבות. תקרא לו דוד. תן לי את המילה שלך. תקרא לו דוד. הוא לא מפסיק. הוא לא מפסיק. כשהסירות של המשטרה התקרבו לסירה שלנו, הערבי אמר שצריך לזרוק את דוד למים כי הוא בוכה. בגללו יתפסו את כולנו. שמתי את היד שלי על הפה שלו שישתוק, והוא לא מפסיק. שמתי את היד שלי על הפה שלו, והוא לא מפסיק. בסוף הערבי משך לי בכוח את הילד מהידיים. זרק אותו למים. הוא אמר שהוא זרק כבר ילד מת. כשסגרתי לו את הפה עם היד שלי, אני הרגתי אותו.